מעל 10 מיליון שקלים הושקעו הקיץ בשיפוץ גני ילדים ובתי ספר לקראת פתיחת השנה. שדרגנו 15 בתי ספר ברחבי המועצה. המשכנו להשקיע גם בכיתות החינוך המיוחד. שדרגנו ושיפצנו יותר מ-15 גני ילדים ופתחנו 5 גנים חדשים ברחבי המועצה. גדלנו והתרחבנו ביותר מ10 מבנים חדשים בתוך בתי הספר. שדרגנו וחידשנו מעל 20 חצרות גני ילדים. עוד 6 בתי ספר ברחבי המועצה נמצאים בתכנון ובנייה. שנתיים של בנייה ירוקה ומתקדמת הגיעו לסיומן. 24 כיתות משתנות שנבנו בסטנדרטים הגבוהים ביותר. עוד חלום שהגשמנו יחד והופך למציאות. ברוכות וברוכים הבאים. חיכינו לכם.